هير الدرو המתח והאלימות שעלולים להתפרץ כאן בכל רגע, כ-5 מיליון תיירים מבקרים בגדה המערבית בשנה. זה בהחלט נתון מפתיע בהתחשב בכך שישראל שולטת על כניסתם של התיירים באופן מוחלט. So peaceful here and beautiful. מדריכים ומערכים פלסטינים לא יכולים לחכות לאורחים שלהם עם שלט בשדה. ואם האורחים נחשדים במוסלמיות, ביקרו במדינות מוסלמיות, או אוהדים ארגוני זכויות אדם, סביר שלעולם לא יגיעו לכאן. It's funny that they sell it here without the salam, no? חשבתי לנסות גם אני. והתחנה הראשונה, כפר סבסטיה. הנה, זה המחסום. תראי כמה מתנחלים יש. תראו את הפקקים. תראה איך זו מובילה לשטח A. תכבדו אותי בקטע הזה שנצא מכאן, ואחרי זה תעשו משהו. בלי מצלמות, בלי קונטקט עם אנשים. אם אני מדבר עם אנשים, רק אני מדבר, בסדר? בסדר. אחרי שנכנסנו בטעות לשכם, שנמצאת בערך 8 קילומטר מסבסטיה, וחוויתי את הפקק המותח בחיי, הרגשתי שאני חייבת לשאול את אחמד מאיפה קיבל את הרעיון המופרע להזמין לכאן תיירים. Who are you? Many people come. You told me almost not to come today because maybe there will be demonstration. I was worried for the people, because you will bus from Italy tomorrow. Main people French. We have people from England and America. I opened a link with American with the students. They come with professor. There's still five days. The idea came, how, when I have many international people. Ahmed, why you give me guest house? Let people come and to see your life. I say it's a good idea. From here the idea come. That time I don't have any money. I have really few money. They told me we give you 5 bed and you start. For one room, single, 150 shekel with a breakfast. This one is also beautiful. Double or twin, 240 with breakfast. 3 people in the room or 4 people, each one 100 shekel with breakfast. Very cheap. A beautiful place with wonderful hospitality. Fully never. Never forget my time here. Magnificent place. Shukran kathiran, thank you, thanks a lot. This Japan story, I never forget in my life, this man. When he booked here, he sent to me around more than 20 emails. He wanted to book one night. He told me when I was in Thailand, I meet one woman from Germany. I told her I am going to Palestine and Israel. She told me you must go Al-Qaid Palace and eat the woman food. Wow. So please, I want to eat here. האם מדובר בתיירות פוליטית, יפני פרו-פלסטיני שהגיע לראות את הכיבוש מקרוב? The amazing thing, I asked him, how you know about us? He told me I was interested reading about Jewish religion. When I am reading about Jewish religion, I found Palestine. You don't know about Palestine. From here came the idea to visit Palestine and to know. Now I know a lot. המשכנו לביקור בגן הלאומי של סבסטיה, הנמצא בשטח C, ולכן בשליטה ישראלית מלאה. שמו של הכפר הפלסטיני משמר את שמה של העיר סבסט, שבנה הורדוס, על חורבותיה של שומרון. Why wasn't the village built where the old city is today? Yeah, we can found here in the village Kanani. Ruins. Really? Yeah, from Canaanite, Greek. You can find also Roman, Byzantine, Islamic. A lot of tourists come here? Yeah, now there is a season now. There is a lot of Korean group now this time. And some American, some Italian group. But it's Area C. Is it allowed to build here? No, here B. We are in B. We have a land here, a restaurant B. What? The ruins are not in Area C? No, ruins Area C. But we are 50 meters from the ruin. So here it's B? Here B. Here, after shop C. Yeah, and the restaurant, inside B. Outside, there is land, we have land. There is C park. Wow, wow, wow. Yeah. Tourists don't understand this. There is one land, and for one man, have C and have B.
So he can build another floor in one half of his house, but not in the other half. Yeah, see, no. למי שכמוני התבלבל, זו חנות המזכרות שנמצאת בשטח B, אפשר לראות בית שנבנה מאחור. זהו שטח C, ומאחוריי ישנו בניין לא חוקי שהרסו. בעיקרון סבסטיה היא גן לאומי מוכרז, אבל בגלל שהאתר מוקף בשטחי הרשות הפלסטינית, הביקור מותר רק לקבוצות של ישראלים, בתיאום עם כוחות הביטחון ובאישורם. Is he Stelman? This is Shomron? This is the one. Who threw the sewage to us. And where is the fields of the village? These ones? Yeah, all of this? Yeah, the Strasse? Yeah, it's a little bit... this is the field, but the sewage came to the west field. And what happened to the trees? Yeah, of course, it affected them. One time I have one woman from England, she's living. She called me around 1 o'clock. Ahmed, what's going on in the village? Dubai. I hear some bombing. And then I call some people, oh, this is a new team from the Israeli soldiers that are making training. Training, what did they train at us? And why do you think that you are so optimistic and you still have motivation to do things? You know, because a lot of people chose despair. Yeah, I love the life. I believe we should not give up. Nobody should give up. Who give up, he finish, he's not a human. You should usually fight for your right. And who will fight and never give up, he will win at the end. He will win. הניסיון לעשות גידי ואהרוני בגדה הופך בקלות לסיור פלסטיני של שוברים שתיקה. המחסומים, ההתנחלויות וחוסר הבהירות בקשר למה שלהם ומה שלנו מופיעים בכל מקום וכל הזמן. חשבתי על התייר היפני הנחמד. אחמד סיפר לי שצילם כ-300 תמונות של ארוחת הערב והירח, ואיך תפס טרמפ על מסעית ירקות בדרך לתחילת מסלול רגלי. והאמת, קינאתי. זה פעם ראשונה שהקהילה לוקחת אחריות על הנושא הזה בצורה בולטת. זה התחיל כבר לפני שנתיים, שלוש. קירבנו את הנושא הזה יותר למרכז סדר היום הציבורי הקהילתי. גם היום בכנסת זה היה נושא יחסית חדש. גם ככה יש משבר בזקני ישראל, בוותיקי וותיקות המדינה, ופשוט צריך להוסיף על זה זהויות להט"ביות. אז הנדבך הלהט"בי לא מוסיף. קודם כל, לייצר מענים מותאמים לחברי וחברות הקהילה בגיל הזהב. היום אין בכל בתי אבות ומרכזי הדיור המוגן, הם לא מונגשים לקהילה הגאה, להפך. הרעיון הוא בעצם להפוך את המקומות הקיימים, קודם כל, להרבה יותר פרני, להרבה יותר מכירים את הנרטיב, שאנשים לא יצטרכו לחזור לארון. כל מוסדות הרווחה, למשל, של ישראל, הזרוע היחידה שמטפלת באופן פורמלי בקהילה, היא דרך משרד הנוער וצעירים. לא משום מחלקה שקשורה לקשישים או שקשורה לזקנה. הגיע הזמן להפסיק את האייג'יזם הזה. הקהילה הגאה היא לא רק נוער וצעירים, גם בנוער וצעירים צריך לטפל, אבל צריך לטפל גם בקשישים, בזקנות וזקנים שהם מגיעים לגילאים שאין להם מענים, והאחריות שלנו לפתח אותם. בכל שניצאו בהכשרות מיוחדות שאנחנו מפתחים איתם ביחד, אנחנו עם הידיים באדמה, אנחנו עובדים ומפתחים מענים, עם משרדי הממשלה או בלעדיהם. כמובן שיום אחד אנחנו רוצה לראות גם דיור מוגן ללהט"ב עם גיל הזהב, בית של להט"ב זהב וכו' וכו', אבל כרגע אנחנו צריכים להנגיש את המענים הקיימים. אין לנו זמן, כי בדיקי ובדיקות הקהילה הופכים ונעלמים. De recevoir des expulsés de force vers ce pays. יש כאן עניין כלכלי, זה עניין של כסף, דלת מסתובבת של אנשים שלא רואים בהם בני אדם, אלא רואים כסף. That's a crime. The refugees are not for sale. So tell Kigali, he's the president of Africa, shame for him, you know? Rwanda,
komme hoch in Historia. Komme hoch, hvor flyktinger bør bli behandlade. Kom ihåg att flyktingar inte är till salu, att människor inte är till salu. תקשיבו, תקשיבו, גם לקול של מי לא יכול לדבר. תקשיבו לנשים מהקהילה שלי. נשים גבורות, נשים שהגיעו להם פגעו בגוף שלהם עמוק שאפשר. אומרים לנו שאנחנו גנבנו הגבול. לנו גנבו לנו את הגוף ואת הנשמה. זה עוד פעם יכול לקרות? לחזור לאחורה, עוד פעם לחזור לסוחרי אדם, לאנשים שאנסו אותנו. אני חושבת על עצמי ועל האחיות שלי והקהילה שלי. אנחנו לא ישנות בלילה. אנחנו רועדות מפחד על הילדים שלנו. כל אמא וכל אבא שנמצאים פה היום, ולא משנה אם הוא ישראלי או אריתראי או סודני, יכולים להבין על מה אני מדברת ולהרגיש את הפחד הזה בעצמות שלו. אני יודע שאתם פה כי אתם לא תיתנו לזה לקרות הגירוש. כי אתם מבינים שבן אדם זה בני אדם. כי אתם מסתכלים בעיניים שלנו. יש לנו פה הרבה כוח להיות אישה. פליטה זה קשה, אבל זה גם כוח. להיות אישה זה כוח. אתם מסכימות? נשים, מסכימות? Yes. ואני מסתכלת על הנשים האלה בבמה היום, ואני מרגישה שאנחנו חזקות ביחד. אני רוצה להגיד תודה לכל אחד, אמא, אבא, ישראלי, אריתראי, סודני, כל אחד בא לעמוד ביחד פה. אנחנו נעמוד ביחד, לא יהיה גירוש, לא יקרה גירוש, לא יקרה גירוש, לא יקרה גירוש. אני מאושרת להיות תושבת דרום תל אביב יותר מ-50 שנה. גידלתי את שני ילדיי בשכונה ואני גרה עם בעלי ואת ממחתיה, ועד היום הדירה לא שלי. לכן אני יכולה להבין את מצוקת הגירוש של מבקשי המקלט.
כיום ילדינו שנולדו בדרום תל אביב נאלצים לעזוב את העיר כי יוקר המחיה הורג אותנו. קשיי החיים שלנו לא התחילו עם הגעת מבקשי המקלט. להורים שלנו לא היה בית, לנו אין בית, לילדים שלנו אין, וכנראה גם לנכדים שלנו לא יהיה בית. במקום שראש העיר וראש הממשלה ידאגו לתושבי דרום העיר, הם מקימים פה מגדלים חדשים עם דירות חדשות במיליוני שקלים, ומי יכול להרשות לעצמו לקנות בית? השבוע התחילה הממשלה לשים מבקשי מקלט בכלא לכל החיים. למה הם צריכים לשבת בכלא? למה צריך לשים בכלא אנשים שברחו ממלחמות? אני מכירה אישית נשים וילדים, פליטים, משפחות שגם הם כמוני חיים בתנאי קיום קשים. בעבר פחדתי ללכת ברחוב, ולא בגלל מבקשי המקלט, אלא כיוון שהיה חושך בשכונה, רק מאנשים ולא טיפלו במה שצריך. גירוש מבקשי המקלט לא יפתור את הבעיות בשכונה. צריך לעזור לכל השכבות באוכלוסייה, בלי הבדלים. המצוקה קיימת אצל כל האנשים. אני קוראת מכאן לממשלת ישראל, אל תפיחי לנו הבטחות ריקות, אל תשקרי לנו שיהיה כאן גן עדן אחרי הגירוש. הם פלשו לפני עשרות שנים לאדמות המדינה ונמצאים שם ללא רשות. המשטרה מעזה להיכנס לכפרים שלהם כדי להשליט סדר רק באמצעות כוחות מיוחדים. אך כפי שכל ילד יודע, הם הרי נוודים. וככאלה, מעולם לא הייתה להם זיקה לקרקע ובוודאי שלא בעלות עליה. לרובם יש צווי הריסה בשל בנייה לא חוקית, אך הם מצפצפים על החוק ולא נרתעים. המדינה פועלת לגביהם בסלחנות ואף מציעה להם תוכניות שיקום ומעבר לערים חדשות שהקימה במיוחד עבורם. אך הם מתעקשים להישאר בועלים ובפחונים ומסרבים ליהנות מהקדמה שמציעה האנושות. תורת המבנה המגורים. פה אנחנו גרנו, זה האוהלים. האוהלים תמיד בכיוון צפון, כאילו צפון דרום, כזה, זה על פי החוק הבדואי. כאילו פה סבא שלי נולד, ואבא שלי נולד בדיוק פה. ואז זה הבירות שאת רואה, עכשיו תסתכלי על הדרכים. עווד אבו פרח, דוקטור לכימיה וראש המגמה לביוטכנולוגיה במכללת ספיר, מראה על גבי תצלום אוויר משנת 49, היכן גדל והיכן היה בית סבו. בתוך זמן קצר מגיע נציג המדינה מהסיירת הירוקה לבדוק את הנעשה ולהרחיק את משיגי הגבול. זאת אומרת, עכשיו לא מותר להסתובב, ואני שמולדתי פה, אני וסבא שלי ואבא שלי אסור לנו להיות פה. הוא לא משיג גבול, יהודי אחר לא משיג גבול, אבל אני כן. זה, אני עכשיו נקרא פולש. עכשיו הוא עשה אותי עבריין. הרגשה שלי, אתם לא יכולים לצלם. אפשר לראות את הידיים שלי שרועדות מרוב כעס. ההוכחה של הוואד אינה רק מפות וצילומי אוויר. אלא בית הקברות, בו קבורים משפחתו, תושבי אל הרקיב. זה הקבר של אבא שלי. הוא נפטר ב-84. זה של סבא שלי, הוא נפטר ב-76. וזה הבן דוד, ויש לי שני אחים פה. מה שיקבור פה, כולם משבט אלטורי. מי קבור? אבא של נתניהו? משפחה של ליברמן? של מי? נחזור 100 שנים לאחור פרוץ מלחמת העולם הראשונה. ב-1917, במהלך מלחמת העולם הראשונה, בעצם עשו מיפויים אפילו מהאוויר, בצרכים מלחמתיים בעצם. רואים כאן פריסה של שבטים בכל מקום, גבולות, אנחנו רואים גם מקורות כלכליים מאוד חשובים, אנחנו רואים גם עיבוד של אדמות, מערכת חינוך ובתי ספר. אין חולק על כך שהבדואים היו בעבר הרחוק נוודים.
אך החל מהמאה ה-16 הם החלו להתפרנס מחקלאות, דבר ששינה לחלוטין את הקשר לאדמה. עכשיו, כשעוסקים בחקלאות, הנוודות משתנה מאוד, אנחנו קוראים לזה שלב חצי נוודי, ובשביל נושא הקרקע ונושא הזכויות במרחב זה קריטי, כי בשלב של חצי נוודות, כשיש חקלאות, האנשים נשארים במקום קבוע. ברגע שהם נשארים במקום קבוע, לפי כל דיני המקרקעים והצדק הטבעי גם, העניין הוא שיש להם זכויות בקרקע. המיתוס הזה שהבדואים נודדים, לא שייכים לקרקע, לי יש 3,000 דונם, יש לי מסמכים ממאות שנים לפני קום המדינה, ב-700 שנה. איך יכול להיות שאני קניתי האדמה מלפני 700 שנה ואני נודד? מה, אני נדדתי ולקחתי את האדמה ממקום למקום? הייתה בצורת נגיד באזור מסוים. מי שנדד, חלק מהמשפחה, לוקחים את הכבשים למקום שיש בו צמחים, יש בו עשבים. האנשים המבוגרים יותר נשארים באדמה שלהם. הצעירים, חלק מהמשפחה נודד, חוזר. תמיד היו מלחמות גם בין בדואים לבדואים. זאת אומרת, הייתה אדמה ידועה, והיה ידוע מהגבול הזה לגבול הזה היה בדואי שייך למישהו. העות'מאנים הכירו בבעלותם של הבדואים על הקרקע, וכך גם הבריטים. אך מה עם היהודים? כאשר הגיעו בעצם יהודים לרכוש קרקעות, הם רכשו קרקעות ממשפחות בדואיות בנגב, ואז הרישום כן הוכר לצורך הרישום של אותו יהודי שקנה את הקרקע. אם זה חצרים, אם זה גבולות, אם זה רביבים, אם זה משמר הנגב, ואיכשהו כשבשנות ה-70 שהתחילו לעשות הסדר המקרקעין עם הבדואים, פתאום שכחו את זה. באר שבע נקנתה ממשפחה ערבית בדואית, והמדינה הסכימה לרשום את זה, כך שיש פה בעצם דו פרצופיות שהמדינה מכירה בבעלות הזאת לצורך רכישה כאשר יהודי רוכש אותה, אבל היא אינה מכירה בבעלות הזאת כאשר בדואי תובע בעלות על הקרקע. דוח מ-1920 של הכשרת היישוב, גוף שלא ניתן לפקפק בציוניתו, מצביע על כך שחלקים גדולים מהנגב מיושבים, מעובדים ונמצאים בחזקה בדואית. בשנות ה-70 הציעה המדינה לבדואים להגיש תביעות בעלות על הקרקע. כל בדואי שפנה לערוץ משפטי זה קיבל תביעה נגדית מהמדינה ומצא עצמו בסבך משפטי. היה צפוי שבמערכת שלטונית שקובעת את כללי הבעלות, ידם של הבדואים תהיה על התחתונה. כך המדינה הפכה את הבדואים לפולשים באדמתם, יצרה מעמד של כפרים שאינם מוכרים על ידה, ומערכת שלמה שעוסקת במתן צווי הריסה, וכמובן בהריסה. تعودت على هدم البيت انا تعودت بس انا لما اني بشوف الاولاد تبعوني او جيراننا او امي او ابوي او اخوي تعبان انا يمكن اصمد يمكن يكون عندي شويه قوه عندي شويه قوه اما الولادين الاولاد لازم يكون لهم في دوله اسرائيل رحمه تعطيهم يبني على ارضيهم تعطيهم يعيشوا بسلام ليش احنا اولادنا مش زي اولاد اليهود يكون لكل واحد غرفته يكون لولد واحد تخته يكون للواحد كل واحد المحاشيف بيقعد عليه او تلفزيون مبنين بمشخ سنين ات البدوين كلو شيخين للمكم פורעי חוק נוודים לא שייכים למקום לא שייכים למרחב הזה שצריך לתרבט אותם באמצעות התכנון המודרניסטי מלמעלה שמיוצג על ידי אותה מדינה נאורה וליברלית שצריכה להפוך אותם להיות כביכול כמוה כאילו שהם זאת אומרת יש פה הבניה של האחר בצורה הכי אוריינטליסטית שאפשר להבנות אותם על מנת להבנות את העצמי את הישראלי מולם כנאור כליברלי שתפקידו להציל אותם מתרבותם הפרימיטיבית. המיתוס שהבדואים נוודים הפולשים לאדמות המדינה נבנה במשך שנים על ידי השלטון דרך מערכת המשפט, החינוך והתקשורת, כך שבעצם כמעט כולנו מאמינים לו. אבל גם אם נניח לעובדות, מה בסך הכל הבדואים מבקשים? כל התביעות שלהם יחד מגיעות ל-6% מהנגב. אין פה שום איום, יש פה קבוצה שבסך הכל דואגת לזכויות שלה, ההיסטוריות, הטבעיות, החומריות. ואם אנחנו מסתכלים על כל קריטריון של צדק חלוקתי, אז מגיע לבדואים הרבה יותר מעבר לתביעות שלהם. כן? כי משהו כמו רבע מאוכלוסיית הנגב ושליש מאוכלוסיית מטרופולין באר שבע, יש פה התעקשות
כוחנית, גם טיפשית מבחינת היחס מול הקהילה, וגם פשוט לא נכונה, לא היסטורית, לא משפטית ולא תכנונית.